בשמונה וחצי כבר תצא לטכנאי. אבל לא תשמע, הגזמת לגמרי, היית צריך לבוא בעשר. בסדר, אוקיי, אז... שאולי, אני איך להביא את הוא יבוא, הוא אמר, אתה תראה, אמרו לי שאתה מאמן את זה. אני לא בבית. מה? אז... מה זה לנתק? סוגרים את הצינור. סוגרים את הברז, הם מושכים את הצינור. הוא יעשה את זה. סוגרים את הברז, הם מושכים את הצינור. הוא תרגן, לא? שוח, דברים זורמים. ואת מצלמת, עכשיו אני משהו משהו. אתה יודע מה טוב, אתה רוצה לתת? כן, תקבל את המתנה משהו. שואלת גוצ'י? בוא, אתה תהיה איתי. נו. מה רע? תהיה, תעזרי לנו. וואו, וואו, איך שהעמדה? אוקיי, אתה אחלה. איך שהעמדה? אחלה. למה זה אמרה ההיסטורית? בואי תספרו לנו. לפני 11 שנה קיבלתי טלפון פה בתדריך למטה. לא, אני לא רוצה שזה יצילם. אבל זה רק אנחנו. זה יהיה בשבילך. קיבלתי טלפון. ולא משנה הפרטים, אבל אף פעם לא יצא לי לעלות לעמדה. נשארתי למטה, רק אחרי תדריך, ואז הפסקתי את הספורט ל-11-3. עכשיו אני... בואי, אף אחד לא מחשיב לי. מה? תדריך של איתן. פה. תשארי פה. אל תנחי, תראי, אילן הלך לשם. מה נשאר פה? נשאר פה רכס? תשאי פה רכס ימין ושמאלה בעדינות. לא תמיד, זה עולה בעדינות. יש רוח עם גבול דרומי. אני מצלם את אווירה. זה הוציא לי. גולדי, לא יהיה לך פה חר בכל הזמן. איזה כיף שגולדי פה. זה חר לי חבל הזמן. יהיה לי. אנחנו חיים בפורום. נגר עכשיו יניב בשקט. יניב פה. הוא יניב. יניב. מה? מדברים על המחשוף של החברה שלך. על מה? איך מדברים את הגז? המחשוף? אנחנו עושים צילום מסתור. תן המים לרתוק. עזוב, אני אעזור לך. רדאר גולדי. ספי, למה אתה לא יוצא? כי אני לא רוצה לעשות גרסונים. ריצת עמוק. אני... עמוק. עמוק? עוד מתי לך משאב, לא, זה כן. בסדר. ריצת עמוק. רוצי! מה זה? אני אומר לך עמוק, אז אני מסתכל את זה מאחורה. ראיתי את הברזל להתלבש שם. לא. עומדת. כן. זה לא ברזל. לא משנה. לא עבד. עובד הפוך. למישהו יש קשר? מה, היא משתוללת. זה
עושה סללום. אני יודע, אתה יודע שאני יוגב, אני מחכים. עכשיו אני אהיה להביא אותם, אני לא יודע אם תוכלי לבוא איתי, כי לא עם מקום באוטו. תשמע, יש פה מזרחיות נכנדות שמתנצלת בגלבוע, אבל אין פה יותר מפה. אז יכול להיות שהיום הוא זה 20 איש, פה את אילן בגלבוע. הנה, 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 כל הכבוד. אה, יפה, הקשיבה לך. לא, היא לא הקשיבה. איפה עולים? בסוף. אני מתגבן יותר פה. אבל למה? למה? איזה... גולדי, פחות בואקסים, פחות בואקסים. אבל למה היא הפכה כיוון בסיבוב? עזוב אותה שתצא, תראה איך היא מתנהלת בטרמיקה. או, שמוצא כבר לברך, זה בקפיצה, מטרמיקים, אז תצא לשם. אם היא עושה בואקס, מה שקורה, מצטרך יכול פתאום לעשות דבר כזה ונופלם. זה יותר מדי, איזה... גולדי, אם את שומעת, קצת פחות עם הבואקסים. קצת פחות. אוקיי, אנחנו בחדר ההמתנה לגולדי. מה תחושותיך? דינים שתתעורר. כמו שאמרת, חדר המתנה, נמתינים. מה המסקנות לפי דעתך מכל האירוע שקרה? כולם אומרים, לפי דעתי בכל אופן, שלא היה צריך להמריא, ובטוח שהם צריכים. אני לא מכניס את עצמי לסיטואציה, אני רואה 7-8 מצנחים באוויר, אני גם הייתי שם באוויר. אני לא זוכר בן אדם אחד, בשנה שאני טס, שהגיע לאתר, ראה 8 מצנחים באוויר, והלך והוציא מדרוח. אתה רואה 7-8 מצנחים באוויר, אתה יוצא. המזל של מי שלא היה שם, שהוא לא היה שם. כי אם אני הייתי שם, הייתי באוויר. מה אתה אומר לגבי האגודה? כרגע יש ממנהל התעופה מאוד מאוד רוצים שנתאגד כדי שהם יוכלו לפקח עלינו. החוב לאגודה, כל הדברים האלה, מה המצב כרגע, איך מחזירים? כולם יודעים מה הדעה שאני אחד התומכים. במה? תומך בקטע שבאגודה, שתהיה אגודה. שזה דבר טוב, נותן לנו כוח. אבל מי שלא רוצה, שאיתנו קצת, אנחנו נאכל הרבה חרא בשנה הזאת, אני מאמין, בלי אגודה. מה לפי דעתך הדבר שגורם הכי הרבה לתאונות בארץ? ביטחון עצמי מופרז. אוקיי. זה מה שאני מרגיש על עצמי, כאילו. אז זו בעיה, כאילו, ככל שאתה מתקדם בענף, אתה מקבל יותר ביטחון, ואז התאונות מגיעות. כאילו, אתה יכול לשמור על הפחד. פרפרים בבטן זה דבר טוב. וואלה, ספירלה ראשונה. אני לא אשכח, הייתי בלימה, והיה לי מצנח שקראו לו ספקטרה, דווקא מצנח של אפקו, DHV2. הוא היה מצנח מאוד עגלתי, מאוד שמנמן כזה, נראה כמו פרפר. DHV2 עגלתי, אהבתי. למה הוא היה עגלתי? שוב פעם, מאותה סיבה הבעייתית, אני קל עליו, כאילו הייתי קל עליו. זה היה מצנח שמאל או לא אקסטרה שמאל, ועלי הם נתאים יותר האקסטרה שמאל. באותה תקופה אז היו מייצרים אקסטרה שמאל עד 75 קילו, וזה היה קלאסי, ובאמת... זה היה המצנח שאני הכי נהנה ממנו היום. אני הכי נהנה מהסיירה האקסטרה שמאל, הישנה שלי, מאשר מהוויסטה, הרבה יותר כיף לי. עכשיו זה לא טווח. פתאום המשקלים השתנו. זה מה שאומר, הם הגדילו את זה. הם כאילו הפכו את האקסטרה שמאל. השמאל שלי, היא באותו משחק כמו אקסטה שלו. באיזה שנה אקסטה שלך? שנת 99 או 2000. אני 2005, אני שמאל ולא אקסטה שמאל, אני 60-80. 60-80? לא, האקסטה שמאל הסיירה שלי הוא 60-75, והאקסטה שמאל, והאקסטה שמאל ויסטה שיש לי, החדש, הוא עד 85. אז איך אקסטה שמאל עד 85 ואני שמאל עד 80? זה מה שאני מנסה להגיד לך. שכשהחדשים הם עלו במשקל. שכאילו השמנו עם השנים. הוספנו הרבה מאוד משקל.
אבל לא משנה, אבל על תכלס זה ככה, הריתמות שוקלות יותר הריתמות של עכשיו מהריתמות של פעם. פעם איזה ריתמה? פעם איזה ריתמה היה לך? חוץ ממצלח רזרבי לא היה לך כלום. זהו, אבל לא, זה לא נכון. פעם לא היה צ'רבק, פעם לא היה הגנות אוויר בכלל. פעם, היום חוזרים חזרה לריתמות הקלות מאז האקסלפס, מאז שהתחילו את כל התהליך הזה שקופצים וצריכים לשים את המצנח על הגב. אז בדיוק, אז היום כמעט כולם עוברים חזרה לריתמות קלות, ואפקו עדיין לא עשו את המודיפיקציה, אז האקסטרה שמאל שלהם עדיין ענק. וזה יכול להיות אולי מה שתרם לעובדה שגולדי לא חדרה. למרות שהיא על אקסטרה שמאל שלך. ואני יותר קל מגולדי. כששמעתי בפעם הראשונה שהיא על הוויסטה, אמרתי, אם היא על הוויסטה, היא לא חדרה, לבכתי אם היא הייתה על המצנח שלה. אני אומר משהו אחר. היא הייתה מגיעה לשוארמה בין התניה. אני אומר משהו אחר, בוא נסתכל על הטוב שיצא... זה לא טוב, כל מה שקרה פה. זה להסתכל אבל על הטוב. בוא נסתכל טיפה לטוב לכיוון שלו. שהיא הייתה על מצנח יותר מהיר. אני חושב, מנסה לחשוב בראש מה קורה, גם הריתמה שלך יותר קלה, נכון? כן, בואו. אני מנסה לחשוב מה קורה אם אולי מקבל סיבוב מדודי פרנק, והוא היה עולה על הוויסטה. אני לא הייתי עולה על הוויסטה. אני לא הייתי עולה על הוויסטה ברוח הזאת. למה? כי היא לא מספיק. למה? אבל הבנתי שהרוח לא הייתה מגבלתית ב... כן, לא הייתה מגבלתית, היא הייתה מעט. לא מעט. אני הבנתי איזה שמה. אני טסתי שעה לפני. נחתתי, כי כל הדרך, ואמרתי את זה לכולם, כל השמונה. כל הדרך חזרה ונחיתה, אני הייתי בין 70-100% דרוך עם הרגל. אני קשרתי לשים, אמרתי לשים, היה לי טיסה של חצי שעה, טסתי 29 דקות דרומה ודקה אחת צפון. וכשהם באו, באמת נרגע. ירדתי פעם, והיה לי התלבטויות, לעלות, לא לעלות, אני ישבתי שם בסיגריה, יצאתי לו עד סיור על הספורט שלי. כן. הוא אמר שהוא מעדיף את ה... טוויסטר. איזה ספורט קנית? אז עם כרטיס? כן, עם הרד דיסק. הרד דיסק. זה מדליק. אל תרוץ, תרץ מהר מדי. הוצאנו חיוך מזאב. מצנח רחיפה, אתה יוצא מצוק או מאיזה הר גבוה ומרחף. פשוט מרחף באוויר. אתה יכול לצאת מהתבור ולהגיע למבוא חמה. אתה יכול לצאת מזיכרון ואפשר אפילו להגיע עד צפון הכנרת. בטיסה אחת. אם תופסים טרמיקות טובות, כמובן. יש לנו אפילו ליגות של מצנחי רחיפה. זה ספורט שהוא לא מזהם. הוא לא צריך דלק. הוא שקט, וזו התעופה האמיתית, זו ההרגשה האמיתית שאתה בחוץ, והידיים שלך הם כמו כנפיים, ואתה מרגיש, אפילו אם אתה טס עם, לא מומלץ, עם סנדלים, אתה מרגיש את האצבעות של הרגליים שלך מקבלות את האוויר, ואתה חושב שאתה אותו עית שמתרמל ממש לידך, כנף לכנף, וזו התחושה הכי טובה בעולם. זו התמכרות, אני מודה ש... כשיש רוח, זה כואב ממש, כואב שאתה לא הולך לעוף. ואתה מרגיש חלש אם אתה לא אהבת טוב, אם לא היה לך טיסה מעניינת. אם לא הרחקת למקום שלא היית בו לפני כן.